קיבלנו. יאללה. בהצלחה בנות, שחקו יפה. יאללה, יאללה, אל תסכים את המשך, אחרי זה נוכל זה. בוא, איך אנחנו מנצחות אותה. עדים הבנות! יאללה, יאללה! יאללה, יאללה! ביחד! כן, כן, כן! לכו לעזור לה! כן! כן! לעזור לה, בנות! מי איתם? קומק! הלאה, הלאה, שחקי! שחקי, הלאה, כן, כן, לכו איתה! יופי של תמיכה, בנות! הלאה! ככה מסתכלים, בנות! ככה! תשימו לב רק שאתם לא עוברים פה, חבל שלא יהיה את המשחק. תשתדלו. תודה. ממש הצעד החלש שלי להתייחס למצלמות. הלאה, בנות! הלאה, בנות! קדימה, להגיע! להגיע, כן! כן, כן, כן! כן! הלאה! אריאנה, כדור שלנו, הלאה! כן, כן, כן! יאללה שחרית שלך. יפה! יאללה טרייס. יאללה עירה עד הסוף. יפה! רגוע, לא להלחיץ. כל הכבוד, אירה. צריך שאחת הכוונות כל פעם... כל פעם שיש טראי, אחת לפה ואחת לפה.
הלאה, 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 בנות, הלאה. יאללה, להלחיץ בביתה. לעמוד מאחורי הבועטת. יאללה, בנות, חזק, עוד טראש. יאללה, אריאנה. טוב, עירה. אין דופים. טוב מאוד. לחץ טוב. טוב, טרייסי. אנדוף. כל הכבוד. טרייסי, מסירה טובה. יופי, עירה. כל הכבוד. תוציא אותה. כן, כן, תוציא אותה, תוציא אותה. בואו, בנות, בואו, בואו. כן, כן, כן. טאקלים אמיתיים. לאלקס רק תשים לב על המצלמה. תסבירו להם! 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 תס
עד גליל טוב מאוד יאללה עירה טוב עירה עד הסוף אין דוף יופי אחלה מסירה שחרית אומרת לכולם כל הכבוד, אז אני אגיד לשחרית כל הכבוד. יאללה עירה איפה הגיבוי? מתקדם קדימה סקרם תל אביב לפני הזמן מה קורה שם? פה הדרך Yeah.
לא בפנים. כל הכבוד דירה. פעם הבאה זה יהיה בפנים. דינה הגיעה, איזה יופי. נוקון. לא, זה טבעי, זה ספורט, מוצאים מאיתנו דברים מעניינים. ארבע מסירות היא קיבלה, ארבע מסירות היא עשה נוק. בסדר, מה, שישמעו? מתועד. נגמר, כל הכבוד בנות, שחקתם יפה. זה אני שאמרתי את זה. כן, אני בטוחה שלא חושבים שיש לי קול כזה. עדיין לא.